בשנה הבאה בעזרת השם נשיח. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הבאים שאנו מדליקים, הנרות שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים הנרות האלו קודש הם ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד ולהודות ולהלל שמך הגדול על נצחך, על נפלאותיך ועל ישועתך. מזל טוב לכולם, חג שמח. חג שמח. ישועתי